יש לנו. תביא, אני אקח את הקליקר. יש? את רוצה שאני אציג אותן שוב? כן? יאללה. טוב, אז חזרנו. אז תקלות, תמיד יש תקלות, אנחנו אוהבים תקלות, אין על אתגרים מעניינים. יש איתנו 3 נשים מקסימות, כמו שאמרתי קודם. אז שרון אדלר, איפה היא? שלום. וגם כרמל ארד איתנו, וגם סטפני, שידברו פה על באמת נושאים מרתקים. לפני הכל אני רוצה להגיד תודה לפלייטיקה, לקרן ואילבל שיושבות שם מאחורה. המון תודה על העזרה וההכנות לקראת האירוע הזה, זה כיף להתארח אצלכם. אז באמת הצוות שעומד מאחורי העשייה הנהדרת של הקהילה הזאת, ואני מאוד מאוד מתרגשת להיות חלק ממנה, שיר שכרגע איתנו מעבר לים, ואינה שמנהלת את תוכנית המנטורינג של הקהילה, מיכל שאחראית על הניוזלטר המדהים של הקהילה, לישי שכרגע בדיוק עסוקה באינסטגרם שלנו, ואני פה איתכם שכבר סיפרתי קודם. אז באמת למי שעדיין לא עוקב, זה הזמן, מוזמנים. הניוזלטר שלנו שנשלח, מתי הפעם הבאה? עוד שבוע. אוקיי, אז גם הניוזלטר שלנו יגיע אליכם בקרוב למי שרשום. ותוכנית המנטורינג, אם יש פה מישהו שזה רלוונטי לו, אז מוזמנים לעקוב גם בקבוצה, וכמובן להיות מנטור או מנטור. הופה, רגע, נפלה. כל הקונסטרוקציה, רגע. ולמי שלא איתנו עכשיו ושומע אותי עכשיו, כי חיברתי שאותו זנייה, אז זה כמובן מוקלט ויישאר בקבוצה לנצח נצחים, אז תוכלו לעקוב ולראות. ויאללה, אז אני חושבת שדיברתי מספיק. אז שרון, אני אשמח רגע להציג את שרון לפני שהיא עולה, עסק דקה. טוב, רגע, אני צריכה את המשקפיים שלי, רגע, הם לא פה. אוקיי, אז שרון החלה את דרכה המקצועית בלימודי אדריכלות ועיצוב פנים, אך החיים לקחו אותה דווקא לעיצוב מגזינים ופרינט. לאחר כעשור הפכה למנהלת מוצר ומעצבת UX/UI של אפליקציית סלקום TV, כיום היא מנהלת מוצר ומעצבת UX באחד המשחקים המובילים בפלייטיקה. כשהיא לא משחקת משחקים, היא גולשת, רצה, ובאמת שהיא מתכוונת להתחיל גם לרקוד היפ-הופ מתישהו, אם רק היה לה קצת זמן. אז שרון, בבקשה. רגע, אני מנסה לא, איך מכניסים את זה? זה כזה... אוקיי. זהו? כן, אני חושבת שזה בסדר? נראה לי שזה נראה בסדר? כן, ממש בסדר. אוקיי. פעם ראשונה. ועכשיו, כאילו. טוב. מעולה. טוב, אז אהלן. Infinite Ways. תודה רבה. אז Infinite Ways to Grow, Infinite Ways to Play זה המניפסט, וואי זה נופל לי מאוד. תראי שזה כאילו. יכול להמשיך את זה, לשים את זה. פשוט בלי זה לא ישמעו את החפות. אז כולם חכו אצלנו. הנה עכשיו זה. אוקיי? כן. עכשיו אני לא שומעת את עצמי. טוב. אז Infinite Ways to Play, Infinite Ways to Grow זה המניפסט של פלייטיקה, ומתוך אין ספור הדרכים שפלייטיקה מאפשרת לנו לגדול בהם, אני רוצה לדבר על הדרך שאני בחרתי בה.
אז בוא נחזור שנייה אחורה, אני התחלתי את דרכי בלימודי אדריכלות ועיצוב פנים, שזה מאוד דומה למה שאני עושה עכשיו, ואני אסביר איך. אדריכל מייצר תוכניות ומוביל פרויקטי בנייה, תוך התחשבות במשתמשים במבנה ובתוואי השטח וכו', ומנהל מוצר מוביל פרויקטים, מאחד את האנשים שעובדים על הפרויקט, תוך התחשבות במשתמשים ובמוצר עצמו ובביזנס, ומעצב פנים מייצר חוויות בתוך המבנה, מייצר קירות פנימיים ופלואים בין החדרים, משתמש בצבע ובתאורה כדי לייצר אווירה, ומעצב מוצר ומעצב חוויית משתמש. אוקיי. תודה. מעצב חוויית משתמש, מייצר פלואים ווייר פריימס, ומשתמש בכל הכלים שיש לו כדי לייצר את החוויה הכי טובה עבור המשתמשים, גם כן. אז בעצם התחלתי באותה נקודה וחזרתי לאותו מקום, רק בפלטפורמה אחרת. אוקיי, אז בעצם אני בשני כובעים, אני פרודקט מנג'ר ו-UX דיזיינר. אז איך זה קרה? ואני רק אגיד שבתפקיד הקודם שלי הייתי בשלושה כובעים, הייתי פרודקט מנג'רית ו-UI UX דיזיינרית, רק שעבדתי על מוצר שהוא מאוד מאוד שונה ממה שאני עושה עכשיו, זה פלטפורמה שמנגישה תוכן לצפייה, ומה שאני עושה עכשיו בחברת גיימינג זה סופר סופר שונה, אז אני רק אסביר מה זה אומר להיות UI UX דיזיינרית או פרודקט מנג'ר בחברת משחקים, זה הרצאה שלמה ואני אנסה כאילו לדייק את זה, זה לייצר פיצ'רים שחיים בתוך עולם חי ונושם, שנקרא משחק, שהוא מורכב מנרטיב ודמויות ועוד המון רבדים אחרים. זה לייצר חוויה מאוד מאוד מרגשת, שבעצם תעזור לשחקנים ליהנות במשחק הזה ולחזור אחרי זה ולשחק בו שוב פעם. ולייצר את הדבר הזה זה כאילו, זה העבודה הכי טובה שהייתה לי ever, אני חייבת לציין. אוקיי, ואז, סורי, בעצם אחרי שנתיים של עבודה, אוקיי. כשהתחלתי לעבוד כ-UX דיזיינר, כשנכנסתי לתפקיד והתחלתי לעבוד על פרויקטים משלי, הבנתי שחסר לי משהו. היו חסרים לי חלקים מהפאזל הכללי כדי להרכיב את התמונה. אני חושבת שזה קרה בגלל שבתפקיד הקודם הייתי גם פרודקט מנג'ר, ופתאום הייתי רק UX דיזיינרית, אז נתקלתי באתגר הראשון שלי, והייתי צריכה לחזור ולפתור את הבעיה הזאת עבור עצמי, למצוא את הפתרון שמתאים לי, והפתרון היה בעצם להכניס את הפרודקט מנג'ר שעבד איתי על הפרויקטים לתוך העבודה שלי. אז התחלנו לעבוד בסדנאות משותפות ביחד חצאי ימים שלמים, היינו מייצרים בהיי-לבל את הווייר פריימים ואת הפלואים, ואחר כך הייתי עובדת על הדברים האלה בעצמי לבד ומעמיקה, ואחרי זה היו בינינו איטרציות כאלה של המשך עבודה, וככה עבדתי בעצם במשך שנתיים בעבודה משותפת עם הפרודקט מנג'ר. אז מה קיבלתי מתוך הדבר הזה? הוא הביא בעצם לתוך העבודה המשותפת את הידע שלו, שלי היה חסר, זאת אומרת כל החלטות שנעשתה מאחורי הקלעים כשהוא התחיל לעבוד על הפרויקט ולייצר אותו, ומצד שני גם הייתה הפריה הדדית בינינו, זאת אומרת בין הפרודקט ל-UX, נוצרה פשוט הפריה בין שני הממשקים האלה שעבדנו עליהם ביחד, וככה עבדתי במשך שנתיים, ואחרי שנתיים התחלתי לעבוד על פרויקט מטורף בפלייטיקה, במהות שלו הוא היה UXי, אז בגלל זה העבודה התחילה על הפרויקט מצד ה-UX ולא מצד הפרודקט, והתחלנו לעשות usability testing ושיחות עם שחקנים כדי להבין מה השחקנים שלנו מרגישים, ואיך הם חווים את המשחק, ומי השחקנים שלנו בכלל. ועשינו חקר שוק מאוד מעמיק, והתחלתי לעבוד על המטרות של הפרויקט, ועל הוויז'ן של הפרויקט הזה. וזה כבר להתחיל לגעת במקומות שהפרודקט עובד עליהם,
ואז הגענו להבנה שבעצם הפרויקט הזה הוא מיוחד והוא מאוד UXי, וגם אי אפשר להפריד את הפרודקט מה-UX, והתחלתי לעשות את שני התפקידים, וככה הפכתי להיות גם פרודקט וגם UX. ומהפוזיציה הזאת קיבלתי ראייה מאוד מאוד רחבה על תהליכי עבודה ועל המשחק שלנו, והתחלתי לעבוד עם ממשקים שלפני כן כ-UXרית לא הייתי חשופה אליהם, כמו צוות הפיתוח וממשקים אחרים כמו כלכלה ואנליטיקס. מבחינתי זה היה סופר מעניין, ולדבר הזה, ולהיות בשני התפקידים האלה, בו זמנית יש יתרונות וחסרונות. שני היתרונות המשמעותיים בשבילי היו העובדה שבעצם עבדנו, בעצם הייתה הפריה הדדית, כאילו שדיברתי, רגע, סליחה, זה החיסרון, סורי. היתרונות הם שאני הייתי בכל התהליך של העבודה על הפרויקט. זאת אומרת, הייתי גם כשעבדתי כפרודקט וגם כ-UX, אז הייתי בכל התהליך הזה, וזה פשוט, הבנתי שדברים לא נאבדים בדרך. זאת אומרת, שאין דברים שאני מעבירה, שאני כפרודקט עוברת אותה, וה-UX לא מקבל אינפורמציות שלא מועברות. ויש לזה גם חיסרון. החיסרון הוא שההפריה הזאת שדיברתי עליה, שנעשתה קודם בין הפרודקט ל-UX, כשהכנסתי את הפרודקט לעבודה משותפת איתי, לא התקיימה שם, כי אני הייתי בשני הכובעים. אז מה אני מנסה להגיד בסך הכל זה שהייתי צריכה למצוא לעצמי עכשיו עוד פתרון לאתגר הזה שניצב מולי, והפתרון לאתגר הזה אחרי שהצטמצמתי, קודם הכנסתי את הפרודקט לעבודה איתי והתרחבתי, ועכשיו הצטמצמתי כי אני בשני הכובעים, אז זה שוב פעם להרחיב את העבודה שלי עם ממשקים אחרים, אנשים אחרים, וזה היה הפתרון שהתאים לי. אז מה אני מנסה להגיד זה שלא צריך להיות גם וגם בשביל להביא מוצר נכון, בשביל להביא את המיטב שלנו לתוך הפרויקטים. צריך להיות יצירתיים ולמצוא את הדרכים שמתאימות לנו כשחסר לנו משהו בתהליך העבודה, או שאנחנו רוצים לדעת עוד דברים ולהתרחב כדי לעשות את התפקיד שלנו יותר טוב. אז מתוך ההתנסות הזאת יש לי כמה תובנות ואני רוצה לחלוק אותם איתכם. אז התובנה הראשונה זה משהו שכבר דיברתי עליו, זה הרחבה הזאת של הממשקים שאנחנו עובדים איתם, ואיך זה בא לידי ביטוי. אז קודם סיפרתי על זה שהכנסתי את הפרודקט מנג'ר לעבודה שלי כשהייתי UXרית, ועכשיו אני גם וגם, אז בניתי לעצמי שני ערוצי תמיכה, אחד קבוע ואחד לפי צורך. אז אני יכולה לתת דוגמה מהערוץ תמיכה הקבוע, שזה למשל שיש לי כבר כמעט 3 שנים weekly עם VP Creative של פלייטיקה. אנחנו נפגשים מדי שבוע, אני מעלה שם כל מיני נושאים ורעיונות מתוך הפרויקטים שאני עובדת עליהם, אנחנו מדברים עליהם ומה אני בעצם מקבלת מתוך הפגישות האלה, זה בעצם את הניסיון שלו, שיש לו ניסיון רב שנים, הוא עובד על המון פרויקטים בהרבה תפקידים, ודבר נוסף זה את הראייה שלו מחוץ לסטודיו, כי הוא לא בעצם מהסטודיו שלי, הוא VP Creative של פלייטיקה. מה זה אומר מהסטודיו? אני רק אסביר, זה אומר שפלייטיקה מורכבת מהרבה משחקים, וכל משחק זה סטודיו. אז זה משהו שאני מקבלת מהעבודה משותפת איתו, ודיברתי, אז אמרנו שיש לי תמיכה כאילו קבועה, ותמיכה לפי צורך. אז תמיכה לפי צורך באה לידי ביטוי בזה שהייתי קובעת, ואני עדיין קובעת פגישות עם UX דיזיינרים ועם פרודקט מנג'ר מסטודיו אחרים. אנחנו נפגשים, שוב פעם, מפריעים אחד את השני, והעניין הוא שזה כבר הפך להיות גם הדדי, זאת אומרת גם הם מתייעצים איתי, אז זה יוצר פה גם עוד דבר מאוד מאוד מעניין. ודיברתי קודם על הפרויקט הענק הזה שהתחלתי לעבוד עליו, אז בגלל שזה הפרויקט מאוד מיוחד, יוצא דופן גדול, אז קיבלתי גישה חופשית להנהלה של הסטודיו שלי, וגם גישה חופשית לעבודה עם הנהלה חלק מההנהלה של פלייטיקה. אני יכולה לתת דוגמה למשל, הג'נרל מנג'ר שלנו, אנחנו עד היום צוחקים על זה, כי הפרויקט המטורף הזה העלה כל מיני בעיות לאורך הדרך שהיינו צריכים לפתור אותן,
וגם לאשר אותן ולפתור את הבעיות ממש מהר ולרוץ קדימה. אי אפשר היה לקבוע פגישה על כל דבר כזה, אז מה שהייתי עושה זה פשוט זה מצחיק, והייתי מתפרצת אליו לחדר, שמה על השולחן את הנושא שאני צריכה לדבר עליו, לא משנה באיזה פגישה הוא היה, עם מי מההנהלה הוא היה בפגישה, היינו פותרים את הבעיה במקום וממשיכים הלאה. עכשיו אני רק רוצה להגיד שאני לא ממליצה לעשות את זה, זה יתאפשר באמת בגלל הפרויקט הספציפי הזה, וגם בגלל שזה הכל נעשה ברוח טובה ובהבנה, אז זה היה אפשרי. היו לי גם פגישות weekly ואחר כך bi-weekly ו-VP פרודקט של פלייטיקה. מה שאני רוצה להגיד זה שהעבודה המאוד רחבה הזאת עם כל כך הרבה אנשים, בכל כך הרבה רמות, בכל כך הרבה תפקידים, מכל כך הרבה סטודיואים, לימד אותי שיעור מאוד מאוד חשוב, והוא איך לקבל ולבקש ביקורת מכל כך הרבה אנשים, ולדעת לקבל אותה וגם לזקק אותה לכדי פתרון לדברים שאני מחפשת פתרון עליהם, שזה מדהים. ואני אסביר גם שאני מעודדת את הרעיונות, להביא רעיונות גם בתחומים, נגיד אני מעודדת את החבר'ה שלי בפיתוח, להביא רעיונות, גם אם זה לא, גם שקשורים ל-UX, לארט, לאנימציות, כי בסך הכל הם כולם עובדים בסטודיו כבר המון שנים, יש להם המון ניסיון והרבה ידע, וברגע שמישהו מביא רעיון, והוא מביא אותו מתוך הניסיון שלו, אז אנחנו מדברים עליו, וגם הרעיון הזה בסופו של דבר לא נקלט. הרעיון, הדבר מאחורי זה, הדבר היפה שקורה מאחורי זה, זה שאנחנו מדברים על זה, ואני לא פוסלת את זה, אנחנו מקיימים על זה שיח, ויכול להיות שאחר כך מתוך הדבר הזה גם עולה רעיון אחר שהוא דווקא כן מתקבל. אז מתוך הרחבת מספר האנשים שאנחנו עובדים איתם, יש נקודה נוספת שהיא הרחבת הראייה שלנו, ההבנה של הפרויקט הזה, משהו כבר דיברתי על לפני כן, כשאנחנו מכניסים עוד אנשים לתוך הפרויקט שלנו מדיסציפלינות אחרות, אז אנחנו מרחיבים את הידע שלנו. וכשאנחנו מרחיבים את הידע שלנו, אנחנו הופכים להיות מנותני שירות אחד לשני. זאת אומרת, כמו חוליות בשרשרת, שמישהו נותן לי PRD כ-UXרית, אני מבצעת את המשימה ומעבירה את זה הלאה, אנחנו הופכים להיות נותני שירות, במקום נותני שירות אחד לשני, נותני שירות למוצר, כי אנחנו עובדים על הכל במשותף. כמובן שלכל אחד יש את האחריות שלו על האזור שלו, אבל העבודה היא משותפת. אז זה להרחיב את הראייה ואת ההבנה של המשחק. ואפשר לדבר מתוך זה גם על מוטיבציות. אז יש שתי מוטיבציות עיקריות שאני רואה, שאחת מהן זה, כמו שאמרתי, שהאנשים בצוות, אנשים שעובדים על המוצר, עובדים בשיתוף ולא נותנים שירות, אלא הם מרגישים שיש ערך למה שהם מביאים איתם, זה מייצר מוטיבציה, ומצד שני גם היכרות עם שחקנים מייצרת מוטיבציה בעיניי, כי ברגע שאנחנו מכירים את משתמשי הקצה, איך הם חווים את המוצר שאנחנו מייצרים, איך הם, מה יש להם להגיד על זה, מי הם בכלל, ברגע שאנחנו יודעים את כל הדברים האלה, וזה נמצא ב-back of our mind כשאנחנו עובדים, זה מייצר מוצר טוב יותר, זה תורם פשוט למוצר, לצוות, וגם באופן אישי בעיניי. כל הדבר הזה גם מייצר, לא העברתי, מייצר גם מחויבות, ומחויבות אנחנו יכולים ליצור אותה מתוך הרצון שלנו לחלוק את הידע שיש לנו והניסיון, ולהרגיש שהוא מתקבל, כבר אמרתי את זה, וזה יוצר מעורבות ומחויבות, גם כן. לבנות אמון. אז יש כמה דרכים לבנות אמון, הדרך שאני בוחרת בה זה לייצר סביבת עבודה שמאפשרת לטעות. ומתוך זה גם נוצרת יצירתיות. עכשיו, אני תמיד אומרת שכשאנחנו מתחילים לעבוד על פרויקט, זה ברור שאנחנו נטעה בדרך, אנחנו לא יודעים מה יהיו הטעויות, ואנחנו יודעים שנטעה. אז אני אומרת, מי שעובד טועה, ואז זה מאפשר פשוט, זה פותח את הרצון הזה לרוץ קדימה, בלי לפחד, בלי לחשוש שיזרקו עליך אחריות על טעות שעשית, אלא אני לוקחת אחריות על מה שעשיתי כדי לדעת, ללמוד לא לעשות את זה שוב, ואחר כך כל הצוות מתקן את הטעות הזו וממשיכים הלאה.
זה לייצר אמון. ונקודה אחרונה זה נתינת קרדיט. אז כשכל אחד מחברי הצוות זורק לתוך הסיר הזה שנקרא המוצר שלנו, שהוא מתבשל, וזורק לתוכו את הידע שלו והניסיון שלו והתובנות שלו והרצון הטוב שלו, הוא צריך לדעת שהוא יקבל הכרה טובה עבור הדבר הזה. לי זה מאוד חשוב, שזה לא חור שחור שמישהו אחרי זה מקבל על זה את הקרדיט, אלא שכל אחד מקבל את הקרדיט, זה נכון עבור אותו בן אדם, עבור ההתפתחות האישית שלו וגם עבור הצוות, כי אז הצוות מקבל הרבה ערך. אז מה היה לנו? אז היה לנו להרחיב את מספר האנשים שאנחנו עובדים איתם, להרחיב את הראייה שלנו של המוצר, את ההבנה של תהליכי עבודה, לייצר מוטיבציות, לייצר מחויבות דרך כל הדברים האלה, לבנות את האמון ולתת קרדיט לאנשים שעובדים איתנו. אני רק רוצה להגיד ששוב פעם לחזק את זה, שזה לא משנה מה אנחנו עושים, לא משנה באיזה תפקיד אנחנו, כל תפקיד זה עולם ומלואו, ומתוך התפקיד שלנו אנחנו יכולים תמיד להרחיב את הידע שלנו ולהיות הרבה יותר יצירתיים בתוך הדבר הזה ולבנות את עצמנו. ואין לי ספק שאם אני אעביר את ההרצאה הזאת בעוד חצי שנה, יהיו לי עוד תובנות, ויכול להיות שגם התובנות האלה יתחדדו, וזה הקטע הכיפי, שבעצם זה תהליך פרוגרסיבי, שכל הזמן של למידה תמידית, וזה הכיף, אז זהו, לכו תעשו כיף. ואת האוזניה. טוב, אז אני אשמח להציג לכם את כרמל, שתהיה הבאה בתור. כרמל היא מנהלת עיצוב בחברת הניבוק ומובילה את ה-UX באחד מצוותי המוצר המרכזיים בחברה. בעבר עבדה בסטודיו לעיצוב, שם ליוותה חברות סטארט-אפ בפיתוח מוצרים משלב המחקר דרך כל תהליך העיצוב ועד ההשקה, והיא גם אימא לשתי בנות, אז תכירו את כרמל. והמצגת? אוקיי, היי כולם, אז לי קוראים כרמל, וכמו שהציגו אז אני מנהלת עיצוב, ולפני זה עבדתי בבריאו, והיום אני רוצה לדבר על מקרים שבהם אנחנו כמעצבים מנסים לפתור איזושהי בעיה, ולא משנה באיזה כיוון אנחנו מנסים ללכת, לא לגמרי ברור לנו לאן אנחנו רוצים להגיע. בעצם לא משנה מה אנחנו עושים ואיזה פתרון יוצא לנו במסגרת הבעיה הזו, איכשהו אנחנו לא מצליחים להביא את המשתמשים למקום שאנחנו רוצים שהם יגיעו אליו. וכדי לדבר על מצבים כאלה ועל איך אנחנו כמעצבים יכולים להתמודד איתם, אני רוצה לבסס את כל הדיון הזה על בעצם מודל די מוכר בתחום של עיצוב חוויית משתמש, מודל היהלום הכפול. ולמי שלא מכיר אני אעבור עליו ממש בקצרה. בעצם המודל הזה מדבר על איך אנחנו כמעצבים יכולים להגדיר את הבעיות שאיתם אנחנו מתמודדים, ודרך זה גם למצוא את הפתרונות הנכונים עבורם. כשבעצם החלק הראשון, החלק הסגול של המודל הזה מדבר על איסוף של כמה שיותר מידע על הדבר שאיתו אנחנו מנסים להתמודד, איזושהי הסקת מסקנות מתוך המידע הזה שאספנו כדי להגדיר מה הבעיה שאותה אנחנו רוצים לפתור, ואז מתוך הבעיה הזו למצוא כמה כיוונים לפתרון, ולהתכנס בסוף על הפתרון האחד שאיתו אנחנו רוצים להתקדם קדימה. הבעיה היא שהרבה פעמים אנחנו כמעצבים מקבלים את הבעיה כבר מוגדרת מראש. בעצם מנהל המוצר מגיע אלינו ואומר, הנה הבעיה שאותה צריך לפתור. הדבר הזה קורה הרבה פעמים בחברות שדיזיין הוא לא הדבר שמוביל את המוצר קדימה ולא מה שמגדיר את הרודמפ, אבל גם בחברות שהן מונעות מוצר זה קורה, כי מנהל המוצר מרגיש שהוא לגמרי על זה, הוא מחובר למשתמשים ובאמת חי אותם, והרבה פעמים הם צודקים, כן? אני לא אומרת, הם לא צריכים אותנו כל הזמן, אבל לפעמים קורה
שאנחנו מזהים מצב שבו אנחנו צריכים להטיל ספק בבעיה הזו שהוצגה לפנינו כדי להגיע לפתרון הנכון. ואני רוצה לדבר על המקרים שבהם אנחנו צריכים לחזור אחורה ולבצע בעצם כחלק מתהליך האקספלורציה שלנו כמעצבים, איזושהי בחינה מחדש של הבעיה שהוגדרה לנו לפתרון, לפני שאנחנו צוללים להגדיר לאן אנחנו רוצים להגיע. כי אחרת אנחנו נמצא את עצמנו בעצם עם איזשהו פלסטר שלא נראה טוב לאף אחד ולא מביא את המשתמשים שלנו לאן שאנחנו רוצים שהם יגיעו. אז בעצם הפתרון לדבר הזה, או הדרך שאנחנו יכולים לפעול כמעצבים, זה לעשות איזשהו תהליך יותר נרחב של UX Exploration, שבעצם יעזור לנו לחיות את הבעיה של המשתמשים שלנו בצורה הרבה יותר מעמיקה, ויבטיח שהפתרון שנגיע אליו באמת יענה על הבעיה האמיתית שאותה באנו לפתור. ואני לא אומרת שתמיד צריך להשתמש בזה, זה לא שמנהל מוצר מגיע ואומר, תקשיבו, אני רוצה להוסיף פה פילטר, ואנחנו צריכים להגיד, לא, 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 תעצור הכל, אני אגיד לך מה צריך לעשות פה, תן לי לבדוק, לא. אני חושבת שיש מקרים מאוד מאוד ספציפיים שזה מספיק חשוב כדי לעצור ולשאול את עצמנו אם זה מה שאנחנו באמת צריכים לפתור. אז קודם כל, כשמדובר בפיצ'רים שהם באמת באמת מרכזיים למוצר, כשזה דברים שזה מה שהמוצר שלנו עושה, זו הבעיה המרכזית שהוא בא לפתור, לפני שאנחנו קופצים להציע פתרונות, עדיף לוודא שאנחנו מבינים בדיוק מה הבעיה. עוד דבר זה כשאנחנו מציגים פונקציונליות חדשה, כל פונקציונליות חדשה במוצר בעצם מרחיבה את המודל המנטלי של המשתמשים שלנו. ולפני שאנחנו מבקשים מהם להשקיע את המאמץ הזה בללמוד משהו חדש, חשוב מאוד שאנחנו נוודא שזה באמת מה שהם צריכים. הרבה פעמים יש הרבה אנשים שמעורבים בעיצוב של פיצ'ר, בייחוד כשהוא מרכזי ולכולם יש דעות, כולם אוהבים אותו, אוהבים לשנוא אותו, ואז כשאנחנו כמעצבים צריכים לעמוד מול כולם, חשוב מאוד שאנחנו נכיר את הבעיה ונבין אותה לעומק, כדי שנוכל לעמוד בכוח מולם ולהגן על העיצוב שלנו כשצריך. והנקודה האחרונה, כשלפיצ'ר שאנחנו עובדים עליו הולכת להיות השפעה מאוד מאוד משמעותית על המטריקות של החברה, על היעדים שלה לשנה הקרובה או על המשתמשים שלנו, יש גם סיכון מאוד גדול, ואז כדאי מאוד שנעצור ונוודא שהפתרון שאנחנו עושים הוא באמת הנכון, כי לא תמיד יהיה כל כך קל לחזור אחורה ולתקן. אז אני רוצה לדבר על פעם שאני השתמשתי בכלים האלה, וזה במסגרת העבודה שלי בהניבוק. אז לפני שאני צוללת לזה, אני רק רוצה אינטרו קצר למה הניבוק עושים, כי הפיצ'ר הזה הוא ממש בלב העניין הזה. While there are separate tools for every step, it can still take multiple files and a whole lot of back and forth to get it all done. With HoneyBook Smart Files, you can combine all the steps of your process into a seamless and delightful client experience. From business proposal to payment and everything in between. Drop a personalized message here. Put your services there. And your branding throughout. Create invoices effortlessly. Get contracts signed from anywhere. Make scheduling easy. That's HoneyBook. As an independent אוקיי. אז במסגרת המוצר הזה שבעצם מאפשר למשתמשים שלנו, בעלי עסקים קטנים, לייצר מסמכים עבור הלקוחות שלהם ולסגור לקוחות יותר מהר, ובעצם לייצר תמהיל של פעולות לפי מה שכל לקוח צריך, רצינו לאפשר להם גם לבנות חתיכה פעם אחת ולהשתמש בה שוב ושוב בכל מיני שילובים שונים. אז מעבר לטמפליטים שהם היו צריכים ליצור בשביל כל קובץ כזה, כדי שהם לא יצטרכו להמציא את העולם עבור כל לקוח, גם רצינו לאפשר להם לשמור חתיכות קטנות בתוך הקובץ הזה, מה שאנחנו קראנו לו בלוק טמפליט. אז טמפליט ובתוכו עוד טמפליט, לא פשוט. וכשאני הגעתי, בעצם הבעיה שהציגו היא כזו, יש לנו בלוק טמפליט, הם כבר קיימים במוצר, כדי לעדכן אותם צריך להיכנס לאיזשהו טמפליט או פייל שהשתמשנו בהם, לעשות את השינויים, ללחוץ update וזה מתעדכן. המשתמשים לא מגלים את זה. אנחנו רוצים לעשות את זה הרבה יותר נגיש. יש לנו עמוד טמפליטים, שם יש את כל הטמפליטים של המסמכים, של האימיילים, של השירותים שלהם, אנחנו רוצים את זה שם. אבל הבעיה, העמוד עמוס מדי. בואי תראי איך את יכולה להכניס את זה לפה ושזה לא יהיה כל כך עמוס.
אז עם הבעיה הזו, הלכתי והתחלתי לעשות סקיצות. חילקתי את העמוד לטאבים, וכל סוג טמפלייט בעצם היה באזור משלו. ניסיתי לייצר את הסיידבר עם אזורים שהם קולאפסט ולא רואים את הכל בבת אחת. ניסיתי להחביא חלק מהדברים מאחורי פילטרים, כדי שזה לא ייראה כל כך עמוס. וכל פעם שהלכתי לדבר ולהציג עיצובים, התשובה הייתה, לא, סורי, זה לא פותר לנו את הבעיה. והתחילו להידלק כל מיני דגלים אדומים, תוך כדי תהליך העבודה הזה על פיצ'ר שהוא בסך הכל מאוד קטן. נשמע כמו לעצב סיידבר. מה שקרה זה שככל שחקרתי את הבעיה, היו יותר ויותר בעיות שימושיות עם המוצר הזה, עם הפיצ'ר הזה שנקרא בלוק טמפלייט. רק העניין הזה שאני מעדכן אותו בפייל אחד, אבל האם זה מתעדכן בפייל אחר, ואם אני שומר את זה בחוץ, האם זה יורש את הסטייל של הפייל שבו השתמשתי בזה, או מתעדכן מחדש, פתאום הבנו שאנחנו אפילו לא יודעים להסביר מה היינו מצפים שיקרה, או מה המשתמשים שלנו יצפו שיקרה במצב הזה. וכל פעם שהגעתי להציג את זה לסטייק הולדרים, הם לא הפסיקו להתווכח. מה שאנחנו צריכים לפתור זה זה, לא, בעצם משהו אחר, כל אחד מושך לכיוון שלו, וזה לגמרי לא ברור לאן אנחנו צריכים ללכת. והמומנט שבזכותו הבנתי שרגע צריך לעצור, זה שיחת מסדרון עם מנהל המוצר שמוביל את הצוות שלי, שהוא חלום, ואמר לי, תקשיבי, מרגיש לי משהו לא טוב, מרוב שאנחנו מנסים לפשט, אנחנו רק מסבכים ומשהו לא עובד. וכשזה מה שהבנו, אז הבנו שגם הגיע הזמן לעצור ולחקור את הבעיה הזו שוב לעומק. ומה שאני רוצה לדבר עליו היום זה 3 כלים שהשתמשנו בהם כדי להגדיר מחדש את הבעיה, שהובילו אותנו לפתרון אחר לגמרי. וזה בעצם 3 דברים שאנחנו יכולים לעשות, או 3 תחומים, פעולות שאנחנו יכולים להתמקד בהם כמעצבים, כדי לוודא שהבעיה שאנחנו עוסקים בה היא מספיק מדויקת ומזוקקת. אז קודם כל, לאסוף את כל המידע שיש לנו על מה שאנחנו כבר יודעים, ואנחנו זה כל החברה, ולא רק אנחנו כמעצבים. הדבר השני זה ברגע שאספנו את כל המידע הזה, לא לעשות את הסקת המסקנות לבד, אלא להביא כמה שיותר אנשים לשולחן, לדבר איתם על הבעיה. והדבר האחרון זה כשבאים לחשוב על הפתרון עצמו, מה הכיוון שאליו אנחנו רוצים ללכת, מה הגדרת הבעיה הזו, גם זה לא לבד, עם כמה שיותר אנשים סביב השולחן, כדי לוודא שאנחנו לוקחים בחשבון את כל מה שצריך לקחת בחשבון. אז אני אצלול קצת לכלים ספציפיים שאפשר להשתמש בהם עבור כל אחד מהדברים האלה. קודם כל, כדי לראות איזה מידע החברה כבר יודעת על הבעיה הזו, על הפיצ'ר שאותו אנחנו מנסים לייצר. הדבר הראשון זה להסתכל על דאטה אנליסיס. כל מידע שיש לנו על השימוש שיש היום במוצר שרלוונטי לפיצ'ר הזה, ובמקרה שלנו הפיצ'ר היה קיים והשתמשו בו. וכשהלכנו לבדוק את הדאטה, מה שראינו זה שבעוד שאנחנו מייצרים להם את הבלוק טמפלייט כשהם נכנסים למוצר, כלומר זה בא out of the box, הם השתמשו בהם, אבל הם לא יצרו כאלה חדשים. וזה גרם לנו להבין שאו שהם לא מבינים את הערך של זה, או שאולי זה לא בדיוק מה שהם צריכים. אז זה כבר הדליק נורה אדומה. אחר כך user research, ונכון, אפשר להגיד, נלך, נעשה usability testing, זה לוקח זמן. יש עוד אפשרויות. הרבה פעמים אפשר למצוא במחקרים קודמים הרבה מידע על הפיצ'ר הזה שעובדים עליו עכשיו, ובאמת אצלנו על כל פעולה כזו שיצרנו בתוך המערכת בניית מסמכים הזו, החוזה, החשבונית, הסרוויס סלקשן, הבחירה של השירותים, בעצם הלכנו ועשינו בדיקות שמישות על הבלוק, והמשתמשים פשוט תוך כדי השיחות העלו את הבעיה ואת הבלבול שיש להם סביב השימוש בבלוק טמפלייט, למרות שלא על זה באנו לדבר בכלל. ובאמת, כשחזרנו אחורה וקראנו את המחקרים האלה, עלו הרבה בעיות. הם אמרו, אנחנו לא מבינים, אנחנו מעדכנים מסמך במקום אחד, באים לבנות מסמך חדש, והעדכונים האלה לא שם, כי הם עדכנו את המסמך ולא את הבלוק טמפלייטס. הבנו שהם לא מצליחים להבין איך לתחזק את התוכן שלהם לאורך זמן. כשניסינו לצייר את ה-user journey, מה הפלואו הזה שהיינו רוצים שהם יעברו בו, כשבא משתמש חדש למוצר, האם הוא אמור לבנות קודם בלוק טמפלייטס ואז את המסמכים, או קודם את המסמכים ואז לשמור מתוכם בלוק טמפלייטס? זה לא כל כך היה ברור לנו. מה ה-best practice שאותו אנחנו רוצים להנחיל? ועוד כלי מעולה להשתמש בו, האמת, זה לא משהו שאני עשיתי בפרויקט הזה, אבל רונה שמעצבת יחד איתי בצוות, עשתה את זה לאחרונה בפרויקט, וזה יצר אימפקט מטורף, זה לעשות benchmark usability testing, זה בעצם לעשות usability testing על הפיצ'ר בפרודקשן היום,
גם זה חושף את הבעיות שבאמת צריך להתמקד בהן ושם עליהן פוקוס, אבל גם אחר כך כשמפתחים את הפיצ'ר ועושים usability test על הפתרון החדש, מאוד קל להשוות ולהראות ולהוכיח שבאמת הצלחנו לפתור את הבעיות ולייצר איזשהו אימפקט. והדבר האחרון זה להסתכל על מה מתחרים עושים. והמתחרים שלנו או מוצרים דומים הם כאלה זה לא פוטושופ ולא פיגמה, זה בילדרים לאנשים שלא בונים ולא מעצבים. וכשהסתכלנו על מוצרים כאלה, מה שראינו זה שהם לא משתמשים בשתי רמות של טמפלייטים. הם משתמשים באחד, ואם יש רמה שנייה, הם מסתירים אותה. אתה יכול לבנות את כל המוצר בלי לדעת שיש את הרמה הנוספת הזו, ורק מי שמספיק מתקדם כדי להשתמש בה, יודע איפה למצוא את זה. אז אחרי שאספנו את כל המידע הזה, הגיע הזמן לדבר עם מלא אנשים. ואני חושבת שזה באמת הזדמנות שלנו כמעצבים לגייס לתהליך שלנו את כל מי שמסביבנו, ולוודא שהפתרון שאנחנו מגיעים אליו הוא מראש נכון, לא אחרי שהוא יוצא לפיתוח וכולם נזכרים להגיד את כל מה שהפריע להם ולא היה להם את ההזדמנות. אז דבר ראשון זה באמת לדבר עם סטייק הולדרים. במקרה הזה היו מלא אנשים שהיו מעורבים במוצר הזה, שהיה להם דעה, מנהלי מוצר מכל מיני צוותים, והלכתי ודיברתי עם כולם וניסיתי להבין מהם איפה הבעיה לדעתם. אחר כך, וזה באמת שני הצוותים האהובים עליי, Support and Education, שני צוותים שחיים את המשתמשים שלנו ביום יום, וכשאנחנו עושים טעות, הם אלה שמשלמים את המחיר, כי הם צריכים להסביר שוב ושוב ושוב איך להשתמש במוצר. וכשהלכנו לדבר איתם, הם באמת שיקפו איזשהו תסכול מאוד גבוה מזה, שהם פשוט לא מצליחים להסביר לאנשים איך להשתמש בבלוק טמפלייט, והפניות מגיעות שוב ושוב ושוב על אנשים שמנסים לעדכן תוכן ולא מצליחים. ומרקטינג, אוקיי, UX ומרקטינג, לפעמים הם אויבים, במקרה הזה זה היה סיפור אהבה. הצוות מרקטינג, בעצם מנהלת המרקטינג, פנתה אליי, אמרה לי, תקשיבי, שמעתי שאת עובדת על בלוק טמפלייט, יש לי גם בעיה, רציתי שנדבר וננסה לראות מה אפשר לעשות. ועשינו איזושהי שיחה והיא הסבירה לי, אני לא מצליחה לייצר את המסג'ינג שיסביר את הפיצ'ר הזה. אני פשוט לא מצליחה, אני לא מבינה. זה טמפלייט, זה לא טמפלייט, זה פייל, זה לא פייל. אני מבולבלת. והבנתי שמה שמבלבל אותה, מבלבל גם אותי. אבל הפרספקטיבה שלה הייתה שונה. היא הסתכלה על המשתמשים שעוד לא מגיעים למערכת, ואיך היא מביאה אותם פנימה. אני הסתכלתי על אלה שכבר משתמשים במוצר. ופתאום הפרספקטיבה הזו, על המשתמשים שעוד לא אצלנו, פתחה את הראש לזה שאנחנו אולי צריכים להסתכל על הבעיה בצורה קצת יותר רחבה. QA. אין מישהו שמכיר את המוצר יותר טוב מ-QA, ואצלנו המוצר מאוד מאוד מורכב. פעולה במקום אחד זה כמו משק כנפי פרפר בצד השני של הגלובוס, משהו אחר לגמרי במערכת משתנה. אין שום סיכוי שאני אכיר את כל הדברים האלה. ה-QA אצלנו? כן. אז שיחה איתם כדי להבין על מה הפיצ'ר הזה הולך להשפיע ומה כדאי לקחת בחשבון, סופר משמעותי. והדבר האחרון, technical research, כבר בשלב הזה שמנסים לחשוב על מה הבעיה, אפילו לא מה הפתרון, ללכת ולדבר עם המפתחים. ובשבילי השיחה עם המפתחים הייתה ממש רגע של פריצת דרך בפיצ'ר הזה, כי הלכתי וסיפרתי להם על הבעיה ועל האתגר, והם היו מתוסכלים כמוני, כי גם הם התקשו עם הפיצ'ר הזה ועם כל ההשלכות שלו, ואז אחד המפתחים אמר לי, תקשיבי, אני אגלה לך סוד. מאחורי הקלעים, פייל טמפלייט ובלוק טמפלייט, same. זה אותו דבר בקוד, אנחנו פשוט מחבים פונקציונליות, אבל זה אותו דבר. וזה פתאום גרם לי להבין שהי, מה שהכי הייתי רוצה, שפשוט הם יוכלו למשוך טמפלייטים מתוך הבילדר עצמו, וחתיכות מתוך הטמפלייטים, זה לא חלום כזה רחוק. ושיכול להיות שאנחנו צריכים בכלל להסתכל על כיוון כזה. אז אחרי שהיה לי את כל המידע הזה מכל האנשים, וכולם כבר היו on board, ורק רצו לשמוע, אוקיי, אז מה עושים עכשיו? התחלנו לחשוב על איך אפשר לפתור את זה עם אנשים אחרים. אז באמת, להסתכל על UX best practices, ואיך בילדרים בונים את עצמם, איזה מידע הם חושפים ומתי, ואיך הם עוזרים לך להתרכז במה שאתה מנסה להשיג. דיברתי עם הרבה מעצבים אחרים, ועכשיו שיש לנו UX רייטרית מהממת, אז גם איתה על כל פיצ'ר, כי כל אחד יש לו נקודת מבט אחרת, וכל אחד מגדיר את הבעיה אחרת ואת הדרך לפתרון בצורה קצת שונה. וכל אחד שם את הדגש על דברים אחרים, וככל שאנחנו מדברים עם יותר מעצבים בשלב הזה יחד, ככה הפתרון שאנחנו, הראשוני, הסקיצה הראשונית, היא יותר שלמה.
אז באמת עשינו המון design brainstorming sessions עם PM'ים, עם ה-VP product, עם מפתחים, עם ה-QA, כל מי שרק רצה להגיד לי איך הוא היה פותר את הבעיה, לקח טוש, צייר סקיצה וקידם אותי עוד צעד אחד לקראת הפתרון. ומה שהבנו זה שהבעיה שלנו היא לגמרי אחרת. אם אנחנו מסתכלים על המודל המנטלי של המשתמשים שלנו כאיזשהו רצף, אז המשתמשים שלנו הם מאוד טובים במה שהם עושים בעסק שלהם, הם לא תמיד טובים בלנהל אותו. ולא תמיד הם מצליחים לדמיין מה הדרך הכי אופטימלית לנהל את העסק שלהם. יש כאלה שממש רק יודעים להגיד איזה קבצים הם צריכים לשלוח לכל לקוח. אני צריך חוזה, אני צריך חשבונית, וכל לקוח מרגיש עולם ומלואו. חלק מהם מצליחים לעשות עוד צעד קדימה ולזהות שזה אותו חוזה שהם שולחים לכולם, והם יכולים לשמור אותו כטמפלייט. אנחנו רצינו ללמד אותם עכשיו, שהם לא צריכים לשלוח אותם בנפרד, והם יכולים לחבר אותם ביחד, אבל רצינו שהם יבינו שהם צריכים לשמור את זה מראש, כדי לעשות את זה. ומה שאנחנו הבנו, זה שבעוד שאנחנו מנסים להביא אותם לכאן, לתכנן איך לבנות את התוכן עוד לפני שהם יוצרים אותו, הם בעצם נמצאים פה. הם במקרה הטוב מצליחים להבין שיש מסמך אחד שהם שולחים אותו שוב ושוב ושוב. ולייצר עבורם את הקפיצה הזו כדי לאמץ את הפיצ'ר, היה פשוט too much. וזה גרם לנו להבין שאנחנו הולכים לפתרון אחר לגמרי. הבעיה לא בסיידבר, הבעיה בפיצ'ר, ואנחנו צריכים לשחרר את בלוק טמפלייטס ולחשוב על כיוון אחר. ובשלב הזה עלו שתי אפשרויות. אפשרות אחת אמרה, בואו נתמוך עדיין ביוזרים המתקדמים, ויש לנו כאלה במערכת שכן רוצים לשמור את התוכן, נייצר איזשהו content library נפרד מהבילדר במקום אחר, שהם יכולים לבנות בו תוכן נקודתי ולמשוך אותו פנימה. הפתרון השני אמר, אף אחד לא שומר כלום. יצרת משהו, אתה יכול למשוך כל חלק מכל פייל שאתה בונה, לתוך כל פייל חדש שתייצר. יצרת קונטרקט במקום אחד, בלחיצת כפתור, הוא מופיע לך בתוך הבילדר, ואתה מושך אותו פנימה, תוך כדי יצירת הקובץ החדש. ובגלל התהליך שעשינו, זה היה מאוד מאוד ברור מה משני הכיוונים האלה אנחנו צריכים ללכת בו. והלכנו באמת על ה-reusable components האלה, מבלי שום צורך לשמור אותם מראש. ולדבר הזה היו כמה תוצאות. דבר ראשון, כל התהליך הזה אפשר לנו להגדיר את הבעיה בצורה הרבה יותר ברורה, ודרך זה גם להגיע לפתרון. הצלחנו להבין מה הכאבים המרכזיים בפיצ'ר הזה. לא התעסקנו בלפתור איפה עורכים את זה, התעסקנו בזה שהפיצ'ר לא מתאים לאיפה שהיוזרים שלנו נמצאים כרגע, ואנחנו צריכים משהו אחר. מעבר לזה, הצלחנו לבחור להתמקד בדברים שבאמת ייצרו אימפקט על המשתמשים שלנו, והאימפקט היה הרבה מעבר לפיצ'ר האחד הזה. אחת התלונות המרכזיות שהיו למשתמשים בשלב הזה, כשהם ימצאו את המוצר החדש הזה שנקרא Smart Files, היה, זה מרגיש כל כך מורכב. ועצם זה שניקינו את הצורך בלשמור ולעדכן ובחתיכות, בפנים, כל הסיידברים בתוך הבילדר נהיו יותר פשוטים, הכל התנקה, וכל חוויית הסימפליסיטי עלתה שלב אחד למעלה. עשינו עוד הרבה דברים אחר כך כדי לטפל בזה גם, זה לא רק זה. ובאמת יכולנו לעצב כבר קונספטים ראשוניים תוך כדי תהליך האקספלורציה הזה, מה שקיצר לנו מאוד את הזמן שלקח לנו בסופו של דבר להגיע לפיתוח אחרי המחקר המעמיק הזה. והקונספטים האלה כבר לקחו בחשבון את המאמץ הפיתוחי שזה ידרוש, וכן היינו צריכים לחשב מסלול מחדש כדי לתמוך בשינוי הזה, אבל יכולנו לתכנן לעשות את זה בצורה שהיא הכי פחות משמעותית מבחינת effort של הפיתוח, וממש הצורה שבה עבדנו היא שאנחנו באנו עם איזשהו רעיון עיצובי, המפתחים בדקו אם הם יכולים לפתח אותו, ורק כשהם אמרו שכן, בעצם התקדמנו והמשכנו לפתח את הרעיון. הדבר הזה הביא לא מעט יתרונות לחברה. קודם כל, הצלחנו לייצר alignment הרבה יותר חזק בין המוצר לבין היוזרים שלנו, כי באמת הלכנו ובחנו את הבעיה מנקודת המבט של מה המשתמשים שלנו צריכים. מעבר לזה, בתוך החברה היה באמת הסכמה גורפת שזה הכיוון שבו צריך ללכת, וזה אפשר לנו לגייס את כולם לטובת המאמץ הזה, ולעשות באמת את האקסטרה שצריך כדי להביא את האימפקט הזה בזמן הקצר שהיה לנו. וגם לנו כמעצבים, הדבר הזה מביא המון ערך. קודם כל, היו פחות איטרציות דיזיין. מהרגע שהבנו מה הכיוון שבו אנחנו רוצים ללכת, ועד שהגענו לפיתוח, לקח שבוע. כי כבר עשינו כל כך הרבה חשיבה וכל כך הרבה עבודה בדרך, שלא היו הרבה סימני שאלה בסוף.
מעבר לזה, היה הרבה יותר קל להחליט על מה הפתרון האחד הזה שאליו אנחנו רוצים ללכת. והדבר האחרון זה שאנחנו כמעצבים מקבלים מקום בשולחן בעצם התכנון ומקבלי ההחלטות. היום הרבה יותר בעיות או נושאים מגיעים אלינו לדיון לפני שהגדירו בדיוק מה הבעיה שאותה רוצים לפתור, ומעצבים ממש לוקחים חלק בהגדרת התכנון והאסטרטגיה של החברה והרודמפ שנה קדימה. אנחנו ממש הופכים להיות חלק אינטגרלי, כי ברור שהערך שאנחנו מביאים לשולחן הוא כזה, שלא רוצים לחכות איתו רק לאזורים הטקטיים, אלא ממש לאסטרטגיה כולה. וגם על המשתמשים שלנו זה יצר אימפקט. כששחררנו את הפיצ'ר הזה, ראינו שהצלחנו לצמצם את הזמן שעובר מהרגע שהם יוצרים קובץ ועד שהם שולחים אותו, ב-12 דקות. מעבר לזה, משתמשים שהשתמשו בפיצ'ר הזה, אימצו את סמארט פיילס ביותר מ10% מאשר אלה שלא השתמשו בפיצ'ר בכלל. וספורט, הם חזרו לאהוב אותנו, הטיקטים ירדו בצורה מטורפת. אז אני באמת רוצה להציע לכם תמיד להיות סקרנים, ולא להניח שהבעיה שמציגים לפניכם היא באמת זו שאתם צריכים לפתור, שתשתמשו בכל הכלים האלה, ואם לא בכולם, אז תמיד אפשר לקחת חלק כדי באמת לייצר את האימפקט הנוסף הזה על מה שאתם עושים. ואצלנו יש עוד הרבה בעיות כאלה לגלות ולפתור, אז אנחנו מגייסים אם בא לכם לבוא אלינו. חוזרת. תודה. וגם את זה תצלמו. תודה רבה רבה. טוב, אז אני אשמח להזמין את סטפני להרצאה האחרונה שלנו לערב. אז סטפני היא UX ליד של אחד אמוציונלי באמדוקס, היא מרצה לשעבר באוניברסיטת רייכמן. היא עבדה על פרויקטים מורכבים, מגוונים, והיום מתרכזת בעיקר בפתרון CRM לתעשיית הטלקומוניקציה. אז סטפני, שלך. Hi everyone. Okay, we're going to speak to, you can hear me well? Yeah. We're going to speak today about gender inclusive design. I think it's a topic that is very important, very current and very relevant. And personally, it's something that matters a lot to me, and I think it's a main principle. So let me tell you a little bit about myself first. I'm speaking English, as you can see. I'm Ana Khadasha. I've been here for a lot of years, but still, Hebrew is difficult. I was born in Argentina. Born in Colombia. I grew up in Argentina, and I've been living here for 8 years now. As you said, I'm a UX lead for one of the core products at Amdocs. Actually, the design studio at Amdocs is called Project 202. We are a company within Amdocs. And I was also a UX lecturer for 3 years at the Rajman University. I'm also an alumni of IDC. So a little bit about Project 202, because nobody knows about us. We were formerly XDC. Maybe you heard about XDC before. We work mainly for the telco industry, but we also work with other companies. As you can see, we all work with Disney, Tesla, actually, and a lot of other big names. We have over 18 years of experience, offices in 15 countries and more, and we are leaders in experience transformation. So I do want to bring you back to the topic of tonight, and let's talk a little bit about what is gender inclusive design, if you've never heard about it. So basically what we're trying to do is to design intentionally with inclusive practices in mind. So it mainly means that we want to think of those peoples that are usually excluded in other experiences in their lives or other aspects, people that are oppressed groups or minorities. And the reason why it matters mainly is because gender identity, it's a very, very big part of the human life, and it's a very, very big part of us. So when we are excluding these people, in a lot of times, we are really
continuing and reinforcing this oppression. So it's very, very, very important for us to bring these people inside and always keep them in mind. So what we want to do is actually to enable the delivery of solutions that are not just user-friendly, nice, or have amazing UX. We actually want to make people feel safe, welcomed, and valued by our solutions. So we can start to talk about gender inclusion. We need to start breaking apart a couple misconceptions. So lots of times these terms or concepts that we see here, anatomical sex, gender identity, expression, and attraction, are grouped together as one. As usually saying what's your gender, and usually that's already assumed. Like, for example, if I'm cisgender female, which I am, everyone will assume, okay, so you're attracted to males. And that's not usually, or in a lot of times, that's not the case. So we need to separate these concepts and start thinking of them individually and trying to understand and accept that the norm is not always the truth for everyone. We should also speak about gender bias, especially in the context of design, right? I think what I'm going to say here is not a surprise for anyone, but basically all solutions design products, whether they are physical or digital, have been mainly designed for cisgender white males. And this is not news for anyone, and it's been studied, there's proof and everything. And we can take a look at an example from tech with Siri, actually, Apple's AI. When they first launched, actually, a lot of users realized that they could find Viagra providers or prostitutes using Siri, but other users couldn't find abortion clinics, for example. Siri would answer, I don't know what you're talking about, or it wouldn't understand the concept, because of course it wasn't programmed for such, but it was programmed for other things, clearly. So as product designers, we actually hold the power to shape a lot of solutions. We can shape mentalities. We can actually influence, and we have the ability to change the roadmap and to change the intake for the solutions. And we should start using this power that we have in order to influence for the good. So let's talk a little bit about the actual inclusive design practices. And I do want to talk about a very, very, very big topic, which is language and gender inclusive language. So I think that this is also not a news for anyone, but gender is sexist. Yes, it is. Gender. Language is sexist. It is. It's been studied. There's proof. Language is an invention from the human. And as such, when we create things, we influence and we put meaning behind things. Language can be used actually to represent and reinforce gender stereotypes and gender norms. It can provide benefits to a certain group or a certain gender. And it excludes and trivializes or diminishes others, of course. So when we are speaking, when we write copy, when we write documentation, when we present, when we speak to the users in marketing, like she was saying, we should be using gender-neutral alternatives and try to stay away from words which are in itself intrinsically gendered. Here you can see a couple examples, because sometimes it's very hard to try to think of these concepts. Like, what do you mean language is sexist? Like, no, language is just language. But when you start looking at specific words or sayings or the way that they are used, you can see this. For example, for the longest time we used fireman or salesman, or we talk about manpower. It's always clearly towards a specific gender. So we actually have the ability, and these words already exist in our language, to change the focus. And if not, we can invent them, actually. I do want to bring up an example from Argentina, something that's happening from the feminist movement.
They're trying to introduce this inclusive language, they call it, and what they are trying to change is instead of using an A or an O for men or women, they are changing to use an E instead of it. There's a lot of backlash from the conservative, of course, but it's actually helping to a lot of people to feel represented and to be seen. And I do want to talk about this little word, which them or they together. A lot of times when we talk about the user, or even when we see requirements or when we see documentation, every time, sorry, we speak, it's the user is, he is doing blah. He is going to click here. He is going to, it's always, I hear it, I read it. I sometimes say it myself because I've been doing this exercise myself in my mind. So I do want to introduce to you, I'm sure everyone knows like this is not a new word, but try to make this exercise when you speak, when you write, when you talk with your project managers, with the rest of your team. Instead of saying, okay, so what is he going to do? What are they going to do? What is their choice? What is their preference, etc., etc. With such a small word, we can really, really shift and bring the perspective from a completely different place. And we can stop excluding a lot of people that don't fall or don't feel represented by the term he or him. Now let's talk about designing forms. And this is important because here we are collecting people's sensitive information, something that is very, very attached to their identity. So there are a few things that we can think when we start in the set of questions that we want to ask in this form. So first of all, do we really need to add this question, or are we doing it just because it's a pattern that we know it and it's always in the form? So yeah, throw it in, whatever. Do we really need to? Then, how are we going to ask this question? We need to be very, very careful. And then, what options should I be presenting to the user if the question is really needed to be asked? So a couple tips when designing forms. First of all, like I said, if you don't have to ask for gender or sex for your solution to actually be functional, don't ask for it. It's not necessary. If it's not necessary, skip it. You can save the development efforts for something else. Just don't ask for it. And if it is a must-have information, then provide the right options or provide the option to customize. Nowadays, there are a lot of genders, so we all know that we don't want to give a list of like 15 or more choices. So we can always use a custom field and they can insert whatever they feel identified with. Whenever possible, we also should make gender optional. So if you still want or have to ask for it, make it optional to make everyone accommodated and make them feel included and seen. Also, another thing about them, then, let's avoid trying to using pronouns, or if we can, let's give them the option to decide what their pronouns is. So the same principle applies. We can provide for a custom field, an empty text field, and let the user decide. Let the user tell you what they are. Then another very important topic is user personas. We all know them. We all use them, I think. And sometimes there's a little bit of a downside of personas. We can sometimes fall into the average or the normal or the majority. We try to make it very, very common, try to fit as much of the population. So these personas may unintentionally exclude a lot of the population. So what we can do is to actually shift to a spectrum of personas, which would be to take this one character and extend it to different type of characters. We can look at abilities, specific abilities, different identities, different motivations, and a lot of different things. And this is actually a concept from Microsoft design team, and they use it for accessibility because accessibility is part of inclusion.
and it's the same concept can be applied for gender as well. Another thing that we should be very careful about is family representation, right? Family representation is very, very much attached to gender. And for the longest time, we have seen the traditional nuclear family, right? It's been reinforced by the media, by ads, by everywhere, really. And the diverse family was taken as a concept, or the idea that the diverse family was less important or less good than the traditional family. So we want to reclaim this word, the diverse family, which has nothing to do with how good your family is or how bad it is. I'm sorry. But the family diversity actually refers to everyone, to all sorts of family. It can be same-sex marriage and with a child or without a child. It can be the one that we know, binary, the normal one, normal. You see, I even make mistakes. It's a process. Or it can be a single mom or a divorced parent, a divorced dad. You know, there's a lot of shapes and colors that the family comes in, and none of them are incorrect. So we should try to bring them to light. I was actually at a meeting not long ago, and we were designing for a family plan, a mobile phone family plan. And the project manager was like, okay, so we'll have the dad, the mom, the daughter, and the son, you know, the typical traditional family. And he was like, and of course, the dad is the owner of the accounts. And I was like, why? Why? Like, I grew up with a single mom. So what about my situation? And they said kind of like, huh, okay. So it is important to bring these things out. You actually start opening the minds of people and making them understand other ways of thinking and extending our views. Another thing we shouldn't skip is inclusive imagery. Sorry. So of course we should be trying to avoid gender stereotypes, not only in the pictures that we choose and the images and the illustrations, but also in terms of color and styling and typography. We do have the tendency to stereotype. So pink is for girls, the cursive, nice typography, it's also for girls, and then we want something tough for guys. This is not true for everyone, and this is not how everyone feels, actually, and it doesn't align with their view. So we should start breaking these gender stereotypes and try to say neutral. Or why not? You want to use pink for your accounting firm? Go ahead. It doesn't mean anything. Of course, it goes together. We should use visual elements that are that show a diverse presentation of the different genders, also in illustration and photography. And another trick we can use is actually abstractions. So this is a great example from Lemonade, where they're asking the people to decide or choose how your household looks like. And they went with toothbrushes, which is something very, very representative of the family. And you can see that in none of the illustrations, there's no intention of gender or specification. So what each user can do in their mind is connect this illustration, which is abstract, but well known to the user, to their own identity and their own situation. So in this case, you're actually making everyone feel welcomed and secure. So by applying inclusive design methodologies, we can actually ensure that the experiences that we create are not just user-friendly, like I was saying, but that they are equally engaging and useful and effective for all the users and not just for a specific kind. And personally, I think that the path to equality does really begin with empathy. And so it happens that the core of user experience is empathy. So I really, really think that if we can take the knowledge
that we've gained throughout our careers or that we're gaining and throughout our lives, and we can put ourselves really in the shoes of the other and try to understand them, empathize with them, we can really, really welcome everyone and really make experience equal for everyone. So yeah, thanks. Did I go fast? תודה רבה רבה. וככה נגמרו שלוש